שלום לכם, שמי דוקטור רעיה ליבוביץ' ואני רוצה לדבר היום על כך שהתו הירוק הוא שגוי רפואית, נטול הצדקה או תועלת ולמעשה עלול להכשיל את הציבור. הדברים שמובעים במצגת הזאת הם דעתי האישית, הם לא מייצגים את דעת המוסד בו אני עובדת. אני חברה בקבוצה שנקראת אפשר גם אחרת, שמונה כ-150 רופאים אשר מאתגרים את מדיניות ההתמודדות עם מגפת הקורונה בישראל. חשוב להגיד שאני אתרכז בעיקר באספקטים רפואיים ואפידמיולוגיים של התו הירוק, ולא בהיבטים ערכיים ואתיים, וחשוב להגיד שסקירת הספרות כאן היא לא מלאה, יש עוד מאמרים שיכולתי להביא שלא הבאתי מפאת קוצר הזמן. אז בואו נסתכל, אנחנו שנתיים בתוך תקופת הקורונה, בואו נאתגר את עצמנו בשלוש שאלות. האם החיסונים שינו את המציאות באופן המהותי שאליו קיווינו? האם יש הבדל משמעותי בהדבקה בין מחוסנים ללא מחוסנים? ולאור התשובות שניתן לשאלות האלה, האם התו הירוק יש לו באמת תועלת או שאולי הוא עלול חלילה לגרום לנזק? אז בואו נסתכל קודם כל ברמת המקרו, בואו נסתכל על גלי ההדבקה בישראל, וזה נתונים שזמינים וגלויים לכולם, ושימו לב לארבעת הגלים, ושימו לב שגל 3 וגל 4 למעשה התקיימו תחת חיסון. ניתן לראות שאין הבדל בתצורת הגלים ובמשכם לפני מתן החיסון או מתן הבוסטר ולאחריו. אם אנחנו מסתכלים על שתי מדינות שכנות, ישראל וירדן, הן סמוכות גיאוגרפית, אבל יש הבדלים מאוד משמעותיים, הן בשיעור נטילת החיסון הראשון בין שתי המדינות, וכמובן בשיעור הבוסטר, שכן בירדן הבוסטר כלל לא ניתן. והנה תראו, אין שום הבדל ברמת המקרו, כשאנחנו מסתכלים בין הגלים, ובפרט הגל הרביעי בישראל, לבין הגל הרביעי, זה שניתן אצלנו תחת בוסטר, לבין זה שהופיע בירדן שבהם בכלל לא היה בוסטר, ושוב אנחנו יכולים לראות שההתחסנות לא משנה את הקינטיקה, את הדפוס של הגל באופן כללי, אם בכלל אפשר אולי לשים לב, וזה פתח למחקר עתידי, למה בעצם הגל הרביעי בירדן אולי קצת מאחר לעומת הגל בישראל, ולמעשה הוא אפילו קצת נמוך יותר. אם אנחנו מסתכלים קצת ממעוף הציפור, מה קורה בארץ ובעולם, אנחנו רואים למשל שבאוניברסיטת קורנל התגלו 900 מקרים של קורונה, וזה באוניברסיטה שהיא אוניברסיטה פרטית, כולם אנשי צוות וסטודנטים עד האחרון מחוסנים, וחלקם הגדול אפילו קיבלו זריקות בוסטר. כל האוניברסיטה עברה כעת ללימודים מרחוק. גם אם אנחנו מסתכלים למשל על ספינת הענוגות נורווגית, שוב מקרה בוחן של עולם מיקרוקוסמוס שבו כולם מחוסנים וכולם נבדקו לפני, והנה גם שם יש אירוע של הדבקה בקורונה, משמע גם בנוכחות 100% התחסנות לא ניתן למנוע את אותם גלים של הדבקה. והדבר האחרון הוא כמובן לגבי וריאנט האומיקרון, אנחנו יודעים שזה קרדיולוג ישראלי, היה מראשוני נשאי הווריאנט בארץ, וזה אחרי שהוא חזר כנס מקצועי גדול. מיותר לציין שהוא כמובן נטל 3 זריקות חיסון כפי שהוא הונחה, הוא נבדק טרם נסיעתו לחו"ל, הוא נבדק בחזרתו לארץ, ושהכנס כולו יתקיים תחת חוקי התו הירוק. אז אנחנו בעצם רואים גם ברמת הדוגמאות האלה שמחוסנים נושאים את הנגיף ומדביקים אותו בעצם במידה רבה מאוד. איך זה אפשרי? אז הנה יש כאן מאמר גדול שהתפרסם בעיתון New England Journal of Medicine, שמדבר בעצם על כך שהחיסון של פייזר דועך, ההגנה שהוא מקנה דועכת עם הזמן, וכאן אנחנו רואים חודשים אחרי החיסון, אנחנו רואים גם את היעילות שלו כנגד נשאות אסימפטומטית, וגם את היעילות שלו כנגד מחלה סימפטומטית, ואנחנו יכולים למרבה הצער לראות שב-13 הימים הראשונים הוא לא מקנה יעילות, אחר כך למשך כ10 עד 12 שבועות יש הגנה מפני נשאות, ומיד אחר כך זה בעצם נעלם. לגבי מחלה סימפטומטית, משך ההגנה הוא קצת יותר ארוך, משהו כמו 4 חודשים, ואז ההגנה נעלמת. אם אנחנו רוצים לראות את זה באופן גרפי, אנחנו יכולים לראות כאן בצד ימין, שיש לחיסון יעילות מסוימת כנגד הדבקה בכל עוצמה, בפרט כמו שאמרנו בשבועות 2 עד 12 אחרי החיסון, ואחר כך למרבה הצער היעילות הזו דועכת. מצד שמאל אנחנו יכולים לראות שלמרבה המזל היעילות נגד מחלה קשה, מחלה קריטית או מוות נשמרת גם לאחר 7 חודשים, זה היה הזמן שנבדק במחקר הזה, היעילות נשארת לאורך הזמן. אם אנחנו לוקחים בחשבון שכשאנחנו באים לתת
חיסון או בוסטר, אנחנו לא מחסנים את כל הציבור בדיוק באותו יום, עצם תהליך ההתחסנות לא אורך זמן, כמה חודשים לחסן את כל הציבור, וממילא תמיד, כמו כל דבר, לא כל הציבור נוטל אותו, הרי שעד שנסיים לחסן את כל הציבור בבוסטר, או בזריקה, או בחיסון כלשהו, מיד כבר בעצם ההגנה תדעך, ונמצא את עצמנו באותה סיטואציה חוזר חלילה. זוהי לא אסטרטגיה שיכולה להיות בת קיימא לצורך השפעה על גלי ההדבקה, ואני חושבת שצריך לרדת מהמחשבה שכך נוכל לעשות לעולמי עולמים. כאן אנחנו מסתכלים על מאמר שפורסם בלנסט, זהו מעקב אורכי, קבוע וכמותי, אחרי מקרי אינדקס של נדבקים, ואחרי המגעים שלהם באנגליה, וזה ללא קשר לשאלה אם הם היו סימפטומטיים או לא. כלומר, כאן בדקו באופן תקופתי וקבוע גם הדבקות אסימפטומטיות, ותראו מה אנחנו רואים. שימו לב שכשאנחנו מסתכלים על הדבקות, לא רק על תחלואה, אלא על הדבקות באופן כללי, אנחנו רואים שהחיסון מקנה הגנה קלה בסיכון להידבק. אם איש מחוסן יידבק מנשא בבית באחוז של 25%, לא מחוסן יידבק אולי באחוזים קצת יותר גבוהים, 38%, כאשר רווחי הסמך חופפים, והאפקט הזה הוא לא מובהק מבחינה סטטיסטית. החיסון מקטין בקצת את סיכויי ההדבקה בבית, ב-35% באופן יחסי. אולי יותר מטריד מזה, זה שגם שאנשים מחוסנים בבית, שימו לב, בן אדם מחוסן בבית, אם יש לא מחוסן נשא, ואם יש מחוסן נשא, שניהם יכולים להעביר את הנגיף בדיוק באותו השיעור. משמעות הדבר היא שהחיסון איננו יכול להוות את ההגנה שלנו בפני הדבקה, וזה אגב עוד לגבי וריאנט דלטה. עכשיו שיש לנו וריאנט אחר, אומיקרון, על אחת כמה וכמה שהדבר הזה בכלל שוב נפתח לדיון. ובאמת בדיון של המאמר הזה כתוב, הסיכון להדבקה עולה תוך 2 עד 3 חודשים, וההגנה מהחיסון נעלמת. אז אם אנחנו מסתכלים על השפעת החיסונים, אנחנו רואים שהטכנולוגיה הזאת אכן עד לחיסון הנוכחי עוד לא הבשילה, לא הצליחו להראות שהחסינות הזאת מתעוררת לאורך זמן ומייצרת חסינות תאית. סוג הנוגדנים שהחיסון הזה מייצר הם נוגדנים מסוג IgG, אלה נוגדנים שנמצאים בדם, אבל לא בריריות, כלומר לא יכולים למנוע את ההתיישבות של הנגיף בריריות האף. אנחנו רואים שבכל עת יכולים להופיע וריאנטים, זה לא קשור לחיסון, זה לא באשמת אף אחד, זה פשוט תכונה של הנגיף, והווריאנטים האלה יכולים להיות רגישים יותר או רגישים פחות לחיסון. רושם ראשוני שווריאנט אומיקרון רגיש פחות לחיסון הנוכחי. אנחנו כבר הראינו והדגמנו שאין ערבות הדדית, כי גם מחוסנים יכולים להעביר את הנגיף, ואולי חשוב להזכיר, כל נטילה של כל תכשיר פרמקולוגי לעולם תהיה מלווה בתופעות לוואי, וככלל נטילה חוזרת של תכשיר תגדיל את הסיכון לרעילות. האם זה גדל באופן לינארי, פרופורציוני, או אולי חלילה אפילו הסיכון הולך ועולה, איש אינו יודע, כי לא בוצעו מחקרים קליניים בנושא הזה. יש לנו כאן אי ודאות מתמשכת, פרופיל תופעות הלוואי המלא של התכשיר של פייזר אינו ידוע עד הסוף. חייבים להיות קשובים לציבור, חייבים לתעד ולחקור את כל הנושא עד תום, וחייבים לבוא לנושא הזה מפתיחות מחשבתית והכרה במגבלות הידע וההבנה האנושיים. אז אם כך, מה אפשר לעשות? אם התו הירוק הוא פסול ושגוי ומכשיל את הציבור, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לקבל תוצאות אחרות? אז קודם כל צריך לחדד, החיסון מקטין תחלואה קשה ותמותה. אוקיי? דיברנו על העובדה שהוא לא משנה העברה של הנגיף, אבל הוא מקטין תחלואה קשה ותמותה. את זה צריך לממסר לציבור באופן מדויק ושקוף. צריך לראות מי האוכלוסיות שנזקקות ביותר לחיסונים, המבוגרים ובעלי מחלות הרקע, ומי מהם עוד לא קיבל את החיסון, ולהנגיש לו את זה לאלתר. אפשר להעצים את הציבור בכך שכל אזרח ואזרחית יכולים להיות ערבים לבריאותם האישית באמצעות בחירות מושכלות שמבוססות על ידע ועל ניהול סיכונים.
כמו שאמרנו, צריך לאתר מי עוד לא חוסן, מבין המבוגרים ומחלות הרקע, שחפצים להתחסן ועוד לא הצליחו לעשות את זה, וכמובן לאפשר להם את הדבר הזה, אבל תמיד, תמיד, תמיד חייבים להקפיד על זכויות האדם ועל הערכים הבסיסיים שלנו כחברה. חשוב לממסר כללי התנהגות אחידים לציבור באופן רגוע, עקבי, שקוף ונהיר בכל השפות. כך לדוגמה, אם אנחנו עכשיו בפתחו של גל, חשוב שוב לחזור ולממסר את הדברים הבסיסיים ביותר לציבור. ריחוק פיזי, פתיחת חלונות, עברור, השמת מסכות כשלא ניתן לשמור ריחוק פיזי וכולי וכולי, וכתמיד צריך לאפשר לכל בן אדם לקבל את ההחלטות הרפואיות על גופו ועל ילדיו הקטינים, וחייבים להקפיד על זכותו של כל אדם שלא למסור פרטים רפואיים אישיים של עצמו. ישראל חייבת לחזור לעצמה בהתנהלות הגיונית, עקבית, מוסרית ושקופה, היא חייבת להוביל ולא להיות מובלת. ממה יש להימנע? מה מכשיל אותנו? אמרנו, התו הירוק מכשיל אותנו, אין לו הצדקה רפואית, החיסון לא מונע את העברת הנגיף באוכלוסייה באופן משמעותי ומתמשך, הוא עשוי לגרום לתחושת מוגנות מזויפת שמכשיל את ההתמודדות שלנו עם התופעה. אסור להפעיל כפייה לא ישירה ולא עקיפה. השימוש בחוקים ובתקנות על מנת לדרבן אנשים ליטול תכשיר רפואי התערבותי הוא לא אתי. זה מעורר התנגדות בציבור, כפי שניתן לראות מהפגנות ענק שמתרחשות בשבועות האחרונים. הדבר הזה גורם למשבר אמון עצום, וזה מקטין את שיתוף הפעולה, גם בטווח המיידי וגם בטווח הרחוק, וזה מונע מהציבור לקיים אפילו את ההנחיות שברור לגמרי מחויבות המציאות. אסור, כמו שאמרנו, להפלות אנשים על סמך מצבם הרפואי או בחירותיהם הרפואיות. אמרנו שהניסיונות לחסן את כל האוכלוסייה בזריקות דחף חוזרות, זאת אסטרטגיה לא ישימה, לא ניתן לעמוד בה, אני לא מדברת אפילו על עלות, היא פשוט לא ברת קיימה לאורך זמן, לא כל שכן כשהנגיף ממשיך להשתנות תחת עינינו, וגם אם התו הירוק מופעל במדינות אחרות בעולם, זה לא מוכיח את צדקתו, וכמו שאמרנו, עלינו להוביל את הדרך גם כאן. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, המשך יום טוב.